כל אחד מאיתנו עובר ריקוד אש מתישהו, לא? ריקוד האש זה באמת כבר בצירוף מילים הזה, זה דבר שרק רמה יכולה להמציא מבחינתי. הייתה לנו בדיחה באמצע הצילומים, שרמה כל הזמן אמרה, זה לא אני, זה הוא. אמרנו, זה ריקוד האש. זה ריקוד האש של הלב. כשאנחנו מתלבטים ולא יודעים לאן ללכת, ואנחנו מחפשים את המילים ואת הדרך להגיע לבן אדם או להגיע למשמעות, אז הלב שלנו רוקד את ריקוד האש. אש תשוקה, שהיא מצד אחד ממלאה, מרגשת, מצד שני מחלה, מסוכנת. והריקוד זה האיזון העדין שאנחנו מנסים כל הזמן לא לוותר על האש, אבל לא לתת לה לשרוף אותנו. זה בעצם הריקוד או התנועה שקיימת כשמנסים לחיות את החיים באש שלהם, במלוא העוצמה, ברגישות גבוהה, עדיין מנסים לא להיחוות. רצון להתמסר הוא אלוקי, משם זה רק מידרדר. הכי קרוב ללהישרף ולהישאר בחיים. זה קצת כזה על גחלים שאתה כל הזמן בוער ויש לך רצונות שהולכים לכל מיני כיוונים. והשאלה, מה אתה מספק ומה אתה משאיר בוער? איך מצליחים לשמר תשוקה ולא להביא אותה כאילו לסיפוקה? כי כשהיא מגיעה לסיפוקה המוחלט, היא מדרדרת משם. תארי לך שרוצים הכל ולוקחים כלום. זה אכזרי. אבל זה החיים. ריקוד האש, סדרה חדשה, ראשון בתשע, ב-YES דרמה וב-YES VOD.